נראה לי לא לזרוק עליי אבן, זה מה ששמעתי אותך אומר. טוב, רגע, אני אשים לך לא, אני לא זורק כלום, מפריע. את זוכרת בערך? פחות או יותר? לא, נו. We put your left leg up. It's very cool. ככה את רוקדת. אין כלום, חבר'ה. מקווה שזה לא אני היה לא בכיוון. תתהפכי לפה. אין כלום פה, אתם מרמים אותי. כי את לא בכיוון. אחורה, הוא כבר דברים אחורה. אונו. לא, את תתהפכי אחורה בדיוק ולכי לכיוון הזה. חבר'ה, אני לא רוצה כלום. כי את לא בכיוון. תסתובבי ימינה. שמאלה. אני לא חלק מזה. ועכשיו זה זו, זה כן. חבר'ה! די, תגיד לרומנית משהו. או בצרפתית, יש לזה לעשות... שפש. היידה. הנה. הנה הפחדני שזרק על האבן. הנה. כן, בום, הנה זה מאחור. כן, יודעת פה השארת את שאר האבנים? תראי את הרגע להשתיק. אוי, זה אכזרי. מה, את צופה? זה טכניקה. טוב, ניצח. סתם אני... ניצחתי? כן, ניצח. ניצח, כן. עכשיו את פיירט.